אנחנו נמצאים בשעה טובה, ממש כמה שעות לפני חודש אלול. חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, הוא גם נקרא חודש של תשובה. והייתי רמז מאוד יפה לאלול, אלול מן התורה מניין. אז כולנו מכירים את הראשי תיבות, אני לדודי ודודי לי, אני לאומן ואשתי לאמא שלה, אני לסליחות ואשכנזים לישון, יש הרבה הרבה ראשי תיבות מאוד מעניינים. אוי לי ואבוי לי, יש הרבה דברים מאוד מאוד מעניינים. אבל ראיתי רמז מאוד מאוד יפה, לגבי העניין של חודש אלול. חודש אלול בתורה, כאשר האחים של יוסף יורדים למצרים, נכון? יורדים למצרים, ומה אומר להם יוסף? יוסף אומר להם, רק תביאו לי פה את האח שלכם, את בנימין, ואז אני אשחרר גם את שמעון, וגם אני אסכים להביא לכם, אוכל, כי היה זו תקופה של רעב, כולנו זוכרים את הסיפור. ואז הם עולים כולם למעלה, ואומרים ליעקב אבינו, תקשיב, אנחנו בעיה, הבן אדם רוצה את בנימין. יעקב מבין שהלך עליו, לא רק שיוסף איננו, גם הבן השני של האישה האהובה, של רחל, גם כן עלול ליפול בשבי, הוא לא מסכים. ואז התורה ממשיכה ואומרת שהיה רעב מאוד מאוד גדול, הרעב גובר, ויעקב אומר לאחים, בכלל זה ראובן, אחר כך זה יהודה, אומר להם, חבר'ה, אנחנו רעבים, אין מה לאכול. ניגשים אליו ואומרים לו דבר כזה, לולי התמאמנו, כי אתה שבנו זה פעמיים. אם לא זה שהיינו מתמאמים בגללך, כי אתה לא רוצה לשחרר את בנימין, כי אתה שבנו זה פעמיים. אז ראיתי רמז מאוד יפה, לולי זה אותיות אלול. לולי, אומר ככה, כי לולי, למד, וו, למד, א', אלול. זאת אומרת, כי לולי התמאמנו, אם באלול אנחנו מתמאמים, כי אתה שבנו זה פעמיים. אם בן אדם באלול מתמאמה, אז אחר כך הוא צריך לשוב גם בראש השנה וגם ביום כיפור, יש לו עבודה קשה. אבל אם ביום, בחודש אלול, הוא מצליח תחת טוב טוב להתיישר, לעשות את החשבון נפש שהוא צריך לעשות, ולהתחזק בתורה, בתפילה, בצדקה, כן, הוא מתחזק כל הדברים האלה, אז לכן אין לו בעיה. כי לולי התמאמנו, אם באלול אנחנו נתמאמה, אז אנחנו צריך לשוב פעמיים, גם בראש שנה ויום יום כיפור. אבל אם נעשה את אלול... יפה, אבל אם נעשה... את אלול, אם נעשה את אלול, נעשה אותו כמו שצריך, אז גם הסיפור הזה גם כן יצליח. אז לולי התמאמנו כי אתה שבנו זה שפעמיים. העניין של חודש אלול, עיקר העניין של חודש אלול, זה לשוב. לשוב. עכשיו, מה זה לשוב? נחשוב על המושג לשוב. מה זה לשוב? לאיפה אנחנו בדיוק שווים? דיברנו על זה פעם, שאדם בחודש אלול, או בכלל שאדם עושה תשובה, הוא שב למקום הטבעי שלו. תשובה... בעברית זה לא כמו המילה הנרדפת לדוגמה באנגלית. באנגלית, repentance. repentance זה חרטה כאן ועכשיו. תשובה זה לא כאן ועכשיו. מה זה תשובה? תשובה זה לשוב למקום הטבעי שלו. קח דוגמה. בן אדם לא עלינו, עשה כל מיני מעשים שלא יעשו. כל מיני מעשים בכל מיני אופנים. מצטער עליהם, מתחרט עליהם, ובאמת בצורה אקטיבית מצליח לחזור בתשובה. מגיע לבית הכנסת, ואותו בן אדם רוצה לעלות לתורה. כולם מתחילים לרנן, אומרים, מה, בן אדם כזה, תראה איזה גיליון הרשאות יש לו. מה, אנחנו ניתן לו לעלות לתורה שלישי? אנחנו ניתן לו לעלות לתורה שישי? ניתן לו לעלות לתורה מפטיר? ניתן לו להיות חזן? ניתן לו לברכת כהנים? מה, מה? מה אומרים לו? אם הוא עשה תשובה על אמת, לא... יש כזה לפעמים ב... אומרים שבאולמות שמה של השופטים של הערכת מעצר, פעם היה כאלה מכונות כאלה שאתה יכול לקנות בהם סנדוויצ'ים, שאתה יכול לקנות שתייה. היום יש מכונות שמוכרים כיפות בכל מיני צבעים, בכל מיני גדלים. שלפני שאתה תקנה פנימה, לפני שאתה תיכנס פנימה, אתה קונה איזה כיפה, שם על הראש שהשופט יורר אליך רחמים. לא ברור שזו התשובה האמיתית. ודאי שיש בזה חרטה, אבל האם באמת הוא עשה תשובה, האם באמת קבלה לעתיד, זה לא כך ברור שהוא שם איזה כיפה על הראש. אדם שעושה תשובה אמיתית. אדם עושה תשובה על כל המשתמע מכך, בין אדם לחברו, בין אדם למקום, והוא מגיע לבית כנסת, ויש לו כזה, כמו שאמרנו, כזה רפרטואר של מה הוא עשה ולא עשה. האם הוא יכול לגשת חזן? מה אומרת התשובה? עשה באמת תשובה, מותר לגשת חזן? אחד משהו, איך יכול להיות? מה, אין פיל בחדר? אין פיל בחדר. כי הוא שב למקום הטבעי שלו. אדם מצד עצמו, בטבע שלו, בטבעי שלו, הוא מחובר לקדוש ברוך הוא. אלוקיי נשמה שנתת בי מה? תאוריי. המצב הטבעי של האדם
זה מצב טהור. המצב המזוקק של האדם, המצב היסודי של האדם, תאוראי, זה מצב של טהור, זה מצב שהוא מתחת לכיסא הכבוד, זה הנשמה שלו. אלא מה? הוא הולך ועושה כל מיני כאלה ואחרים, זה לא המצב הטבעי, הרגיל והנורמלי שלו. ראיתי סיפור מדהים, ספרתי את זה פעם, אחר זיכרונו לברכה, עודד מאיר, ספרתי את זה פעם ממש לפני כל נדרי, לפני נעילה, אני זוכר את עודד מאיר יושב ככה מולי, זיכרונו לברכה, ישב ממש בשורה הראשונה, אני זוכר אותו ככה מהנהן ככה בראש ככה בהתלהבות, סוף התפילה אומר לי קלט הבול, אותו תודה, מה היה? היה סיפור כזה, שהיה מקובל מאוד באירופה, הלבוש היה מאוד מאוד חשוב, בין היהודים ככה, זה סוג של קוד, של קוד השתייכות, הלבוש היה מאוד חשוב. ומי שהיה נהיה כזה מתחיל להיות מודרני ככה, ללכת ככה לראות בשדות זרים, הדרך שהתבית רואה שהוא מתחיל ככה להיות כזה חפיפניק היה בצורת לבוש. עכשיו אצל החסידים היה נהוג שלובשים בגד, בגד שחור, אוקיי? ארוך. זה היה הלבוש, הקפוטה, כן? זה היה הלבוש הסטנדרטי. ולעומת זאת, האנשים המודרניים היו מקצצים את המעיל, אחר כך מקצצים את הפאות, אחר כך לא יודע מה היו מתקדמים הלאה. ככה היה מקובל. זה היה סימפטומים חיצוניים. עכשיו, הסוחרים, מי שהיה הולך להיות סוחר, מי שהיה סוחר, בדרך כלל הלך עם איזה בגד? עם בגד קצר, הלך עם חליפה קצרה. לעומת זאת, החסידים היו הולכים עם בגד ארוך. עכשיו, היה איזה אחד סוחר, שהיה חסיד מלובביץ'. והסוחר הזה הלך תמיד עם בגד ארוך, כשהיה מגיע ללובביץ'. היה מגיע, הוא בא לרבי, הוא בא לחצר, הוא בא לחצים, הוא הלך בגרו. אבל כשהיה עושה עסקים, מה היה עושה? הוא היה תמיד שם את החליפה הקצרה, כי ככה אנשי עסקים מתנהלים ביניהם. יום אחד, הוא אמר, אני רוצה להיות אדם הגון. אני מרגיש שאני מרמה את המערכת. למה אני מרמה את המערכת? אני מרמה את המערכת, כי כשאני מגיע לובה, כשאני לובש את הבגד הארוך, אני כאילו משחק אותה שאני חסיד ואני זה, ואני לא רוצה לרמות אף אחד. מה הוא יעשה? אז הוא יחיד שפעם הבאה שהוא בא ללובביץ', הוא מגיע עם החליפה הקצרה להראות לכולם, זה מי שאני. אני אדם ישר והגון, זה מי שאני. טוב, הוא הופיע עם החליפה הקצרה, כמובן, באותה תקופה, וטאום כל העיר, כולם שם מתחילים ככה להבין מה קרה לאותו ברדם מסכן שהוא מקצץ בנטיות, כן? ואז הוא נכנס לפגישה שהאדמור הזה היה הרבי מהרש, רבי שמואל. והוא נכנס פה רבי שמואל, רבי שמואל מחייך. הוא רואה את החליפה הקצרה, אני אגיד לך את האמת. תמיד הייתי בטוח שהמקום שבו אתה נמצא באמת זה נמצא פה. לכן אתה מגיע לבוש כמו זה. וכשאתה סוחר, שם אתה בלוף, שם אתה במשחק בשביל, בשביל התפקיד, בשביל העבודה. עכשיו מה אני פתאום מגלה? פתאום אני מגלה בזה שפה, פתאום אני מגלה שפה אתה בלוף, אולי שם אתה אמת, אני לא יודע, זה לא... אבל יש פעמים מסוימת שאתה רואה בן אדם, בן אדם מגיע חודש אלול, מתחיל ככה קצת, לרעוד. אחר כך הוא מגיע לראש שנה, הוא מקבל עליו תאימת הדין, מגיע עם כיפור. אז אתה אומר, רגע, אז מתי זה המצב האמיתי? מתי זה מצב בלוף? האם המצב האמיתי שלו זה כל השנה כולה שלא אכפת לו, ובראש שנה זה הבלוף? האם כל השנה כולה זה הבלוף, ואילו בראש שנה ביום כיפור או חודש אלול, זה המצב האמיתי? ומה התשובה? המצב האמיתי זה אלול ראש שנה ויום כיפור. לכן זה נקרא תשובה. הוא שב לאיפה? הוא שב למצב הטבעי שלו. הוא צב למעמד הטבעי שלו של אלוקי נשמה שנתת בי תאוראי. זה הנקודה. אלא מה? לפעמים מהלך השנה יש לו כל מיני כאלה וכל מיני כאלה. אז אין לו ברירה, הוא צריך לפעמים לשוב. לכן זה לא repentance, זה לא מכאן והלאה. כשבן אדם שב, הוא כבר שב רטרואקטיבית על כל העניין, על כל העניין האחורי. איך אפשר להוכיח את זה? יש לו עוד הוכחה. סיפר פעם רב לוי יצחק ברדיצ'ב. רב לוי יצחק ברדיצ'ב פעם אמר, שהוא יצא לו הרבה פעמים לראות יהודים עושים פעם ראשונה מצווה. אתה רואה, בן אדם עושה פעם ראשונה, או פעם ראשונה בחיים, או פעם ראשונה בשנה. אתה רואה, בן אדם מגיע לאתרוג, הוא לוקח את האתרוג שלו, מחזיק את האתרוג, הוא אומר בהתלהבות, אשר קדושה מצווה ציוונו על נטילת לולב, כן, הוא מברך על כל זה, לפני כן אומר לשם, ייחוד, קדושה ברוך הוא, באים לקיים, כן, לקיים מצוות עשה של ככה וככה, ואחר כך ברוב התרגשות הוא מחזיק את שניהם ביחד, ואומר עם דמעות בעיניים, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, והוא עושה את המצווה. הוא אומר, זה ראיתי הרבה אנשים אומרים שהחיינו על קידוש בחגים, ראיתי אנשים אומרים שהחיינו על ארבעת המינים, שהחיינו על תקיעת שופר, זה ראיתי הרבה אנשים אומרים לשם ייחוד ואומרים ברכת שהחיינו, והכל תמיד מתוך התלהבות ומתוך התרגשות. מה לעשות שיצא לי גם לראות לא פעם ולא פעמיים יהודים גם
לא רק עושים מצוות, עושים אפילו עבירות. מעולם לא ראיתי יהודי אומר לשם ייחוד לפני כן, מעולם לא ראיתי יהודי מתכוונן לפני כן, בטח לא ראיתי יהודי אומר ברכת שהחיינו לפני כן. למה? אומר, פה אני רואה שהמצב הטבעי של יהודי, מה המצב הטבעי של יהודי? זה לעשות מצוות. המצב הטבעי של יהודי זה להיות מחובר לעצמו, להיות מחובר לאלוקיו, להיות מחובר, זה המצב הטבעי שלו. אלא מה? יש פעמים מסוימות שבהם מה אותו בן אדם? לפעמים הוא יוצא מפה ויוצא לשם, ולכן הוא צריך לעשות תשובה. כל הרעיון של תשובה זה נחפשה דרכנו ונחקורה, להבין מה רצינו לעשות ואיפה, ונשובה. כל העניין זה לשוב למצב, זה לא חרטה. חרטה, כמו שאמרנו, זה רפנדנט, זה חרטה. זה לא המצב של חרטה, זה מצב של לשוב למצב הטבעי של אותו, למקור, למצב הטבעי של אלוקי נשמה שנתת בי, זה העניין של תאוריי, זה העניין של אותה תארה, של אותה נקודת נשמה. לכן הוא לא אומר לשם ייחוד לפני העבירות שלו, כי הוא עושה אותם, כי אין לו ברירה. לכן המצב הטבעי שלו זה להיות בדבקות עם הקדוש ברוך הוא. המצב הבלוף שלו זה כל השנה כולה, שהוא לא תמיד עומד בפיתיון. פעם הוא אוכל את השוקולד שלא אמור לאכול, פעם הוא אוכל את ה... כל פעם יש לו את הדברים שלו, זה לא המצב הטבעי. המצב הטבעי זה המצב הזה של המודעות והחיבור הזה בין הרצון האמיתי שלו, בין ההבנה שלו, לבין הביצוע המעשי. נסיים רק בעוד איזה וורט אחד מאוד מאוד מעניין. וורט אומר, יש לנו כלל כזה, שכל שבמים טהור. מה הכוונה כל שבמים טהור? כל שבמים טהור, לדוגמה, אם יש לך דבר שהוא דג, בסדר? דג לא מקבל טומאה. אנחנו יודעים שיש דברים שמקבלים טומאה. מתכת מקבלת טומאה, נכון? כלים מקבלים, יש דברים שמקבלים טומאה. יש דברים מסוימים שלא מקבלים טומאה בכלל. מה? כל דבר שגדל במים, כל דבר שגדל במים לא מקבל טומאה. למה? כי כיוון שכל המים עצמם, המהות שלהם זה טהור, והדבר עצמו הוא גם כן, הוא מחובר בצורה אינטגרלית למים, לכן דבר שמגיע מהמים, כיוון שהוא טהור במהותו, לכן הוא גם לא מקבל טומאה. יש תשובה מאוד מעניינת, ממש בשורה וחצי, תשובה הלכתית מאוד מעניינת, מופיעה בספר טהרת מים של הרב קלושקין. הוא מספר סיפור כזה, הייתה אישה שהייתה צריכה לטבול במקווה, אבל... היה לה איזה בעיה שאסור לה להרטיב את הפצע, היה לה איזה ניתוח בראש והיה אסור להרטיב את הפצע. אסור להרטיב את הפצע, אי אפשר לטבול במקווה, אי אפשר לטבול כי צריך שיהיה כל הגוף. בכלל, כל אדם צריך לטבול. מתי שהוא צריך לטבול, צריך להיות כל הגוף. וברגע שיש פצע ואסור לאסוף אותו למים, מה תעשה? יש לך פה בעיה, אתה לא יכול מצד אחד להרטיב אותו, מצד שני אתה לא יכול במקווה, מה עושים? ישבו ככה כמה מחכמי ישראל וחשבו על איזה פתרון טוב, מה עשו? החליטו לעשות לה פלסטר שעשוי מאור של דג. אור של דג הוא לא מקבל טומאה והוא גם לא חציצה, כי הוא כמו מים. אמרו, נשים את הפלסטר, את האור של דג, על הפצע עצמו. כיוון שזה מגיע מהמים, הוא לא מקבל טומאה, כיוון שהוא כמו, הוא יוצא מן המים, לכן הוא ממש כמו מים, זה לא נכרה חציצה. ויש שם תשובה שלמה, לא חזור, האם לקבל את אותו היתר או לא, בשביל שבן אדם, באותו מצב, זה האישה, תוכל באמת לטבול. דבר שנמצא במים, הוא טהור במהותו, הוא לא מקבל טומאה, הוא לא נחשב חציצה, גם כן בפני המים. אומרת המשנה במסכת כלים, כל שבים טהור, כן, כל דבר שנמצא בים הוא נחשב טהור, חוץ מכלב המים. יש דבר אחד שנקרא כלב המים, מפני שהוא בורח ליבשה, דברי רבי עקיבא. והשאלה היא ככה, בן אדם יכול לעשות לעצמו מדגים, הוא יכול לעשות מקריש, מדולפין, זה לא מקבל טומאה. מה מקבל טומאה? דווקא כלב הים, למה? כי הוא כל הזמן, הוא אומר ככה, בגלל שהוא בורח ליבשה. מה הדבר הזה שבורח ליבשה? אומר, כאשר מגיעים ציידים, אז מה עושים רוב הדגים הנורמליים? רוב הדגים הנורמליים בורחים יותר עמוק לתוך המים. במים מגלים דעתם, ברגע שהם בורחים יותר עמוק לתוך המים, הם מגלים דעתם שהמהות האמיתית שלהם זה מים, והדרך היחידה שבהם הם יכולים להינצל זה יותר עמוק. אז בדרך כלל כשהוא נמצא במצב של סכנה, כל יצור ימי, כשהוא נמצא במצב של סכנה, מה הוא מגלה? שכשיש סכנה, הוא בורח יותר עמוק למהות שלו, יותר עמוק למקור שלו, יותר עמוק למים. מה עושה הכלב ים? כלב ים שהוא נמצא בסכנה, הוא בורח ליבשה. מה הוא מגלה שהוא בורח ליבשה? שהמהות האמיתית שלו זה לא ים. המהות האמיתית שלו זה יבשה. עובדה שכשהוא בסכנה, הוא רץ ליבשה. אז פה רבי עקיבא אומר דבר פשוט, רבי עקיבא לומד פה דבר ממש עצום. אומר, בן אדם נמצא כל השנה, הוא נמצא מצב כזה, נמצא מצב כזה, מגיע סכנה, מרגיש קצת סוג של זעזוע כך חודש אלול, לאיפה הוא בורח? זו השאלה האמיתית. אותו כלב ים בורח ליבשה, מה הוא מגלה דעתו? שהוא לא באמת שייך לים, ולכן הוא מקבל טומאה. כל דג אחר כשהוא בורח לתוך המים, מה הוא מגלה דעתו? שאכן המהות האמיתית שלו היא מים. אוי כל צמא לכו למים, אין מים אלא תורה.
יהודי מגיע בחודש אלול, מגיע בחודש אלול, והוא אומר, רגע, אז עכשיו לאיפה אני הולך? הוא משקיע את עצמו עוד יותר, נחפשה דרכנו ונחקורה ונשובה, הוא שב למקור הטבעי שלו. ברגע שהוא שב למקור הטבעי, מה בסוף מתברר למפרע? שאיפה הבלוף ואיפה האמת? האמת האמיתית ואמת השם לעולם. האמת האמיתית זה שיהודי יודע לחזור, ולכן זה יכול להיות זה רק בתקופות קצרות, יכול להיות רק בזמנים קצרים, אבל בזה שהוא מגלה דעתו, בזה שכשהוא אומר את השחיין הוא מתרגש, אבל כשהוא עושה את העבירה הוא לא מתרגש, כשהוא עושה את ההרגשה הזאת שבסוף הדרך האמיתית, הזמן האמיתי, זה העניין הזה של ראש שנה, של יום כיפור, של חודש אלול, הוא מגלה דעתו שאכן זה המהות האמיתית, ולכן זה נקרא תשובה. הוא שב לאותו מקום טבעי, הוא שב למקור שלו של אלוקיי, נשמה שנתת בי, אכן היא באמת תאוריי, שהמצב הטבעי הוא מצב זך, הוא מצב טהור, הוא מצב נקי, כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה רק לפעמים להוריד כמה שכבות, קצת ללטש, קצת לצבוע, קצת להעיר, ובסוף רואים שאותה נשמה זה יהלום טהור, שרק תן לו קצת מגע נכון, תן לו קצת זווית נכונה, תן לו קצת אור נכון, והוא בעזרת השם יאיר ויפרח על כולנו. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.